החברה לניהול של דיזינגוף סנטר עברה להעסיק את כלל עובדיה בהעסקה ישירה במקום בהעסקה קבלנית. עובדה זו עודדה את הקואליציה להעסקה ישירה, המונה עשרות ארגונים, לחבור להנהלת דיזינגוף סנטר בהפקת האירוע שקופים. האירוע התקיים ב-8 באוקטובר ויכלול פתיחת ארוחה של הצלם דן חיימוביץ', עדויות קצרות של עובדות ועובדי קבלן והופעה חיה. פינת צילום תוצב במקום ותאפשר לקהל לקחת חלק בתערוכה. יום שלישי, 8 באוקטובר, 19:00 בדיזינגוף סנטר.